מסכת עירובין דף נ"ט, אנחנו מתחילים בעשייתא דשמיא בדף נ"ט עמוד א' במשנה 12 שורות מלמעלה, עיר של יחיד ונעשית של רבין מערבין את כולה. שורה מלמד לנשמת אברהם בן זריף ואברהם בן ניסים בן אסתר מודחי חיים בן ביה שלמה בן רבקה מיכאל בן שרה ואברהם ברוך השם תלכם בגן עדן רפואה שלמה רפואת הנפש ורפואת הגוף לאבי מורי לימי מורתי שלמה בן אסתר מלכה בת לאה חמי וחמותי משה ניסים בן רחל אחל בת סעדה רחל בת לאה סמדר בת רחל אהרון חנה בן לאה חיים אדמו"ר בן רחל טוביה בן רחל משה בן מיכה חנה דבורה יהודה בן מיכאל חנה דבורה איילה בת סעדה וג'יזל בת סעדה רפואה שלמה רפואת הנפש ורפואת הגוף זיווג ארגון לדוד אוראל בן שרה עקיבא דוב בן רבקה שמתחתן בקרוב בעזרת השם חגי בן מלכה דניאל בן ממה יעקב בן צייניש משה בן מיכל יהודה בן מיכל חנה דבורה דוד בן מיכל שמתחתן בקרוב גם כן אברהם בן מתן רחמים בן אורה ששון בן צייניש עודד בן פנטנש תשבי יהודה בן תמר אלחנן יוסף בן מרב רבקה מתחתן בקרוב גם ברוך השם ושמעון בן מרב רבקה ליאור בן ברכה ציון בן הצדה זיווג ארגון במהרה בימינו אמן. עד עכשיו אנחנו דיברנו לגבי דין של עירובין מכאן ולהבא אנחנו מדברים לגבי חזרנו בחזרה לגבי עירובי חצרות ושיתופי מבואות ואותו דבר גם איך לערב את העיר. כדי להבין את המשנה הזאת צריכים להבין דבר ראשון, אנחנו יודעים, יש לנו דבר שנקרא עירובי חצרות. עירובי חצרות זה לפני שרבנן תקנו את עירובי חצרות, או לא, זה שלמה המלך תקן את עירובי חצרות, שיצא בת קול ואמר אם חכם ליבך בני, שמח ליבי גם אני, אז שם היה מותר לחלצים מהבית לחצר והחצר לבית. באו רבנן ואמרו, תשמע, אם אתה תוציא מהבית לחצר, זה ייראה כי אתה מוציא מרשות של יחיד, מרשות של רבים. אנשים עלולים לחשוב, הנה רשות היחיד, רשות הרבים, הם לא קולטים בדיוק את ה... שזה לא רשות היחיד, לא רשות הרבים, שזה לא רשות הרבים. אז מה הם יעשו? עלולים לתתן גם רשות הרבים, ולכן, אם לא עשית עירובי חצרות, אז מותר לך לטלטל, מה ששבת בחצר מותר לטלטל בחצר, מה ששבת בבית מותר לטלטל בבית, אסור להוציא מהבית לחצר, לא מחצר לבית. ערבת, אפשר להוציא מהבית לחצר, מחצר לבית. שיתופי מבואות. עכשיו, אם אחד מבני החצר לא ישתתף בעירוב, אז מתבטל כל העירוב, מכיוון שיש כאן מישהו ששותף בחצר, שהוא לא עשה את החצר שהכל כולו יהיה אחד, אז אם כן הוא שותף, הוא מבטל את העירוב. שיתופי מבואות אותו דבר, רק עושים את זה בין מבואות. מבואי זה בעצם, זה רחוב ללא מוצא. ואז אנחנו אומרים שכל החצרות שנמצאים בתוך המבואי מערבבים, אז אפשר לתת להם בתוך המבואי, ומהמבואי החוצה בפנימה. אותו דבר גם כן שאתה רוצה לערב כל העיר, אז אתה משתף את כל המבואות של העיר, ואתה עושה מחיצה מסביב, וכמובן שאסור שיהיה רשות הרבים ממש, ואת כל זה נראה בהמשך של הסוגיה. סוגיה שלנו בעיקרון, אנחנו נדבר אותה בעיקר על איבד שיטת רשי, אולי נזכיר את שאר הראשונים שחולקים על רשי כדי להסביר את הסוגיה הזאת. אומרת המשנה, עיר של יחיד ונעשית של רבים. עיר של יחיד, הכוונה עיר שלא היו שם 60 ריבו אנשים. ונעשית של רבים, הגיעו לשם 60 ריבו אנשים, מערבין את כולה, אפשר לערב את כולה כאילו עיר של יחיד. מסביר על זה רשי הקודש, מדובר כאן שאין כאן רשות הרבים דאורייתא, הכוונה שאי אפשר, שאין רחוב אחד שהוא 16 אמה. אם יש רחוב אחד 16 אמה, זה כבר רשות הרבים, ואז צריך לעשות איזה תקנה, כמו שנראה לקמן בגמרא. אבל כאן מדובר שאין כאן רחוב שהוא 16 אמה, ורשי לשיטתו, שצריך שתי תנאים של רשות הרבים, גם 16 אמה, וגם רבים בוקעים בו. ולכן, אם עיר של יחיד ונעשית של רבים, אז אתה יכול לערב את כולה. אבל דיינו הגיעו 60 ריבו, אבל זה עדיין לא נהיה רשות הרבים מדאורייתא, כי אין כאן 16 אמה. אבל ושל רבים ונעשית של יחיד, אם זה של רבים, הכוונה יש שם 60 ריבו, ורשי מוסיף ואומר שמדובר כאן שעדיין אין שם רחוב 16 אמה, דיינו שעדיין לא רשות הרבים מדאורייתא. אם של רבים ונעשית של יחיד, אין מערבין את כולה. הכוונה היא כזאת, אם היו שם 60 ריבו מכתחילה, אז זה עיר של רבים, גם אם לא היה לך רשות הרבים מדאורייתא שאין שם 16 אמה, במקרה כזה אי אפשר לערב את כל העיר ביחד, אלא צריך לחלק את העיר לשתיים. זאת אומרת, לחלק את העיר לשתיים, כמו שנראה בהמשך של הסוגיה. ולא רק זה שזה היה של רבים ונשאר של רבים, צריך לחלק את העיר לשתיים, ואי אפשר לערב את כל העיר ביחד, אלא אפילו אם זה העיר של רבים. ואחר כך נהייתה של יחיד שהתמעטו שם אנשים, במקרה כזה אנחנו אומרים, אין מערבים עוד כולה, אלא אם כן עשה חוצה לה כעיר חדשה שביהודה שיש בה 50 דיורים, דברי רבי יהודה. עלי בדי רבי יהודה, זה הכוונה היא כזאת, אתה מערב את כל העיר, חוץ מחלק אחד, שיש שם 50 דירות, כמו עיר שנקראת חדשה, שהיא נמצאת ביהודה. ולמה? מכיוון שלא תשתכח תוכלת רשות הרבים, ואותו שיעור זה הכר שאתה אמור משום עירוב, כי אנשים נראה להם זה עיר של רבים, אם עיר של רבים, אז אנשים חושבים שאפשר לטלטל ברשות הרבים, ולכן אנחנו אומרים ש... צריך לחלק את זה לשתיים, ואז אנשים ידעו שאתה לא יכול להעביר מצד אחד של העיר לצד השני של העיר, מכיוון שככה יבינו למה אתה מטלטל במקום שלך, בגלל שיש שם עירוב.
רבי שמעון אומר שלוש חצרות של שתי בתים. אליבא דרבי שמעון, הוא אומר, לא צריך כל כך הרבה להשאיר מבחוץ 50 בתים, אלא מספיק אפילו שלוש חצרות, שכמו כל חצר יש שתי בתים. שאלת הגמרא, יחידה מעיר של יחיד ונעשית של רבים. מה זה עיר של יחיד ונעשית של רבים? אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה גונדי, הזכרת דריש גלותה. הזכרת זה היישוב שגר שם הריש גלותה, זה עיר של יחיד, והתרבו שם אנשים. רוב הראשונים רוצים לשאול, שואלים על רש"י, רגע, אם אתה רוצה להגיד הזכרת בריש גלותה, הכוונה היא, אתה מזכיר שזה עיר של בן אדם אחד, שזה אחר כך יתרבה? לכאורה, למה אתה אומר לי של רבים ושל יחיד, שרבים ושיחיד לכוונה שיש שם רבים או שאין שם רבים, אם אתה מזכיר דווקא את ריש גלותה, ולכן רוב הראשונים רוצים להגיד שלא, עיר של יחיד ושרבים הכוונה אם שייכת ליחיד או שייכת לרבים, ולפי זה כל ההסבר של הסוגיה היא שונה לגמרי. אבל אנחנו נמשיך הלאה לפי הפשט של רש"י. מה זה הזכרת את ריש גלותה? אליבא דשיטת רש"י משמע מכאן שבעצם זה היה שייך לריש גלותה והיו שם מעט אנשים ולאט לאט נהיו שם רבים. אמרת הגמרא, אמר לרב נחמן, מה איתם? למה אתה מזכיר דווקא דהזכרת את ריש גלותה? אילם משום דשכיחא גבי הרמנא מדקירי הדדי, מכיוון שיש הרבה אנשים שמגיעים למקום של ריש גלותה, כמו שאנחנו רואים שכל המגיעים לבית של הרב הראשי, לבית כנסת של הרב הראשי, אז מכיוון שיש הרבה אנשים, אז מזכירים אחד לשני, מדברים בדברי תורה, ואומרים, זה רשות הרבים, מתי מותר, מתי אסור, שמערבים, לא מערבים, ואז אנשים לא יבואו להתבלבל ולטלטל ברשות הרבים גם כן. אומרת הגמרא, כולו ישראל למה בצבת השבת, שכיחא גבי הדדי. הרי כל עם ישראל בשבת בבוקר לאיפה הולכים? הולכים לדי רשות ומתאספים ביחד ומדברים בדברי תורה, וכל אחד ואחד יכול להזכיר לשני. אז אם כן, אלא אמר נחמן גונד, הזכרת דנתזואי. הכוונה היא כזאת, היא מסבירה זה רש"י, כל עיר של יחיד בנעשית של רבים זה מותר. כמובן, זה לא נהיה רשות הרבים מדאורייתא, כמו שאמר רש"י במשנה. אומרת הגמרא, תנו רבנן. הגמרא עכשיו מבארת את הנושא מכיוון אחר. עיר של יחיד ונעשית של רבים, ורשות הרבים עוברת בתוכה. עיר של יחיד ונעשית של רבים, כמו שאנחנו אמרנו, ורשות הרבים עוברת בתוכה, וכוונה של תזיין, מה הכוונה של 16 עמה, עוברת בתוכה. כיצד מערבים אותה? איך אתה יכול לערב אותה? יש כאן רשות הרבים באמצע. אומרת הגמרא, עושה ללחם מכאן ולחם מכאן, או קורה מכאן וקורה מכאן, ונוסף ונותן באמצע. הכוונה עושה לחי וקורה מצד אחד, או לחי וקורה מצד אחד, או לחי וקורה מצד שני, ואז אתה יכול לערב בינתיים באמצע, ונראה לכמן בגמרא בדף נ"ט עמוד ב', אליבא דמי זה הולך. ואין מערבים אותה לחצאים, אלא או כולה או מבוי מבוי בפני עצמה. אתה לא יכול לערב אותה לחצאים. למה אתה לא יכול לערב אותה לחצאים? מכיוון שאנחנו אומרים שזה עיר של יחיד שנהייתה של רבים, אז לכן, מכיוון שמעיקר הזה היה אחד, אז כל אחד אוסר על השני. למה? זה כמו שבני חצר, אחד מהם לא ירד. הרי אתה היית שותף בחצר הזה, ועכשיו אם אתה לא מערב, אז זה מבטל את כל העירוב של החצר, אותו דבר, זה עיר של יחיד, אז זה היה שייך כביכול לכולם, ונראה לכמן בגמרא יותר ביתר בפירוט, ולכן מכיוון שככה, אתה לא יכול לערב את זה לחצאים, כי אם אתה מערב את זה לחצאים, אז כאילו מבוי ששכח אחד מהחצרות ולא ישתתפו בו, שהוא עשר את זה על כולו. או מבוי מבוי בפני עצמו, ולכמן הגמרא תשאל, רגע, אם אתה אומר שאסור לך, לערב אותה לחצאים, אז למה מבוי מבוי כן אפשר? הגמרא לכמן תסביר את זה. אבל הברייתא ממשיכה ואומרת, הייתה של רבים הרי של רבים. הכוונה, מה הדין עם עיר של רבים, והייתה של רבים והרי של רבים. ואין לה אלא פתח אחד, מערבין את כולה. הכוונה, אם אין מה אלא פתח אחד, מערבין את כולה. למה? כי זה לא מפולש, זה לא דומה לדגלי מדבר, זה לא נקרא שוט הרבים, ולכן אתה יכול לערב את כולם, כי זה לא דין של עיר של רבים. שאלת הגמרא, מה נתן לזה מערב רשות הרבים? הרי אנחנו אמרנו מקודם שאנחנו מערבבים, זאת אומרת, שעיר של רבים, זאת אומרת, אנחנו אמרנו עיר של רבים, ורשות הרבים עוברת בתוכם, איך אתה מערב לכם וקורא, לכם וקורא מכאן, לכם וקורא מכאן? שאלת הגמרא, מי זה התנא שרשות הרבים דיינו תזיין, מה אפשר לערב? אומרת הגמרא, אמר רבונה ברי דרבי שוע רבי יהודאי. אז זה הולך לי בדרבי יהודה. אומרת הגמרא, דתניא הברייתא אומרת, רבי יתר, כן אמר רבי יהודה, מי שיש לו שתי בתים בשתי צידי רשות הרבים. עושה לחם מכאן ולחם מכאן וקורא מכאן וקורא מכאן ונושא ונותן באמצע. בא רבי יהודה ואומר, יש לי בית אחד בצד אחד של רשות הרבים, יש לי עוד בית בצד שני של רשות הרבים ויש רשות הרבים באמצע. אם אני רוצה להעביר מבית לבית, מה אני עושה? אני שם לחי מצד אחד ולחי מצד אחד, או קורא מצד אחד, קורא מצד שני, וככה שתי הבתים שלי הם מוגנים על ידי לחי וקורא ונושא ונותן באמצע. זאת אומרת, הפכתי רשות הרבים לרשות היחיד. אומרת הגמרא, אמרו לו רבנן, אומרת הגמרא, אמרו לו, חכמים אמרו לו, אין מערבים רשות הרבים בכך. אז אם כן, ולכן, רשות הרבים אי אפשר לערב אליבא דרבנן. זאת אומרת, מה שאנחנו אמרנו, שאתה שם לחי מכאן ולחי מכאן, וקורא מכאן וקורא מכאן, זה הולך אליבא דרבי יהודה. אומרת הגמרא, אמר מורו, ואין מערבים אותה לחצאים.
אנחנו אמרנו שאי אפשר לערב אותה לחצאים. מה הכוונה? אי אפשר לערב חצי מהעיר. מסביר אז רש"י, נחזור על הרש"י בדף נ"ט עמוד א', למה? מכיוון שמעיקורי זה חד, אז אלה אוסרים על אלה, ואז אם כן זה כמו מבוי, ששכח אחד מן החצרות ולא נשתתפו בו, דאסרה לכולה. רש"י, בלשון הזהב שלו. אומרת הגמרא, מרמר, אין מערבים אותה לחצאים. אמר הפאפה, לא אמרו, אלא לאורכה, אבל לרוחבה מערבים. זאת אומרת ככה, כשאנחנו אומרים, איך הולך היישוב? היישובים של אז היו הולכים ככה. היה כביש אחד עובר באמצע היישוב מתחילה ועד הסוף, והיה שם מבואות, כולם הולכים לכביש הראשי. אז זאת אומרת, אם אני מערב אותה לאורכה, אז מה קורה? אני מערב אותה לאורכה, לחצאים, אז אני מערב חצי, המבואות האלה מצד אחד, המבואות האלה מצד אחד, אבל בעצם שתיהם מתנגזים לכביש הראשי שבאמצע, ואז מכיוון ששתיהם יש להם שטח בכביש הראשי שבאמצע, זה כמו זה כמו בני מבוי שחלק חלק מהמבואות או חלק מאנשי החצרות לא ירבבו ביחד, ולכאורה זה מבטל את הכל. ולכן כשאני אומר לך שאסור לבטל לחצאים, זה כשאני מחלק את זה לאורך של העיר בכביש הראשי, שבמקרה כזה שבכביש הזה יש לכולם רשות בזה, אז כביכול זה מבטל את העירוב, כי להם רשות בכביש וגם להם רשות בכביש, ולכן זה מתבטל העירוב, אז כל אחד לא יכול לערב בפני עצמו. אמרת הגמרא עוד הפעם, אמרמו, אין מערבים אותה לחצאים. אומרת הגמרא, אמר הפאפה, לא אמרו אלא לאורכה. מתי אנחנו אומרים שאפשר לערב אותה לחצאים דווקא לאורכה? אבל לרוחבה מערבים. אומרת הגמרא, אבל לרוחבה כן אפשר לערב. הכוונה, לרוחבה מערבים עושים, חותכים את היישוב באמצע, כביכול, ושמים לחם וקורה באמצע, ואז כל אנשי המבואות שבכביש, שבדרום, שבצד הדרומי של הכביש, מערבים בפני עצמם, וכל אנשי המבואות שבצד הצפון, הם נפרדים בפני עצמם. כל אחד יש לו, כאילו הם משותפים בכביש הזה, ואנחנו לא עוברים כל אחד לכביש של השני. שואלת הגמרא, כמן, כמו מי זה הולך? זה לא קרה בעקיבא. זה לא הולך עלי בדי רבי עקיבא. די קרה בעקיבא, האמר רגל המותרת במקומה, אוסרת אפילו שלא במקומה. ונסביר. יש לנו דין, מה הדין אם יש לנו חצר בתוך חצר? זה לכמן, אנחנו נראה את זה בדף עין א', אם אני לא טועה. סליחה. יש לנו דין ככה. אם יש לך חצר פנימית וחצר חיצונית ואין גישה מהחצר הפנימית לרשות הרבים, רק דרך החצר החיצונית. מה קרה אם אנשי החצר החיצונית ערבו בפני עצמם ואנשי החצר הפנימית לא ערבו בפני עצמם? אז זה עלי בדקו לאלמה, מכיוון שלאנשי החצר החיצוני הפנימית יש דריסת רגל בחצר החיצונית, אז זה רגל האוסרת במקומה, אוסרת גם במקום אחר, ולכן כל העירוב של בני החיצונה לא עזר שום דבר, מכיוון שיש כאן אנשים, שיש להם חלק בחצר שלא ערבו איתם ביחד. אבל מתי המחלוקת רבי עקיבא ורבונן? המחלוקת הוא, זה מה קורה אם אנשי הפנימית ערבו בפני עצמם ואנשי החיצונית ערבו בפני עצמם. אז עכשיו ככה, עלי בדי רבנן אנחנו אומרים שרגל המותרת במקומה לא יכולה לאסור במקום אחר, גם כשהיא עוברת שם במקום ויש לה גישה. עלי בדי רבי עקיבא, מה פתאום? הרי עצם העובדה שאני יש לי מעבר, המעבר שלי לרשות הרבים זה דרך החצר החיצונית, אז אם כן, אז יש לי חלק בדבר הזה, אז הייתי צריך להשתתף בעירוב של החלק החיצוני, ומכיוון שלא השתתפתי בחלק, אז אני אסרתי על החצר החיצוני. אומרת הגמרא אותו דבר גם כן כאן, כמו מי זה הולך, כמו רבי עקיבא. כי הרי בעצם, נכון שאנחנו חילקנו את העיר לרוחבה לשתיים, אבל אלה שאנשי המבואות שבצד הצפון יכולים להגיע לכביש שבצד הדרום, יש להם דריסת רגל, ואלה של הצד דרום יכולים להגיע לצד צפון, אז לכל אחד דריסת רגל על הצד השני, עלי בדי רבי עקיבא, זה צריך לאסור זה על זה. אומרת הגמרא כמן, דלא כרבי עקיבא, די כרבי עקיבא, האמר רגל המותרת במקומה אוסרת, אפילו שלא במקומה, וגם כאן, מכיוון שאתם עירבתם בנפרד, ואתה יש לך דריסת רגל גם בצד הדרום, נכון שלא עירבת איתנו ביחד, יש לך דריסת רגל גם בצד הדרום, אז במקרה כזה, אז כל מי שיש לו דריסת רגל לא יראה. אומרת הגמרא, לא, אפילו אתם רבי עקיבא, גם אפשר להגיד עלי בדי רבי עקיבא, שכל מה שרבי עקיבא סובר, שרגל המותרת במקומה אוסרת במקום אחר, זה דווקא לגבי שתי חצרות. עד כאן לא קיים רבי עקיבא אתם, אלא בשתי חצרות זו לפנימי זו. דפנימית לית לפיתך אחרינה. הכוונה היא, כל מה שאנחנו אומרים, ששתי חצרות זו לפנימי זו, שהפנימית והחיצונית, כל אחד ואחד עירב בפני עצמו, שהפנימית אוסרת על החיצונית, מכיוון שהפנימית אין לה אפשרות לצאת לרשות הרבים. למה? רק דרך החיצונית, ומכיוון שככה אין לה פתח אחר, ולכן זה נקרא דריסת רגל, ולכן היא אוסרת על החיצונית. אבל כאן, שאתה אומר לי שיש לנו כאן כביש בצד הצפוני של העיר, ובצד הדרומי של העיר, אמרת הגמרא, אני נפקי באי פיתך, ואני נפקי באי פיתך. הכוונה, אלה יוצאים בפתח אחד, ואלה יוצאים בפתח שני, ולא צריכים להתערבב אחד ביחד עם השני. אמרת הגמרא, אי כדאי אמר, יש כאלה רוצים להגיד,
אמר הפאפה לא תאמה לאורכה עוד לא מערבין, אבל לאורכבה מערבין. אלא אפילו לאורבה נמי לא מערבין. הכוונה היא כזאת, לא תגיד לי, לאורכה ודאי שאפשר לערב. למה? מכיוון שלאורכה שתיים מתנגזים לכביש אחד, ומכיוון שלשתיים יש לסעת רגל אותו כביש, אז כל אחד מבטל את העירוב של השני. אלא אפילו לרוחבה גם כן אי אפשר לערב. אומרת הגמרא כמן קרא בעקיבא. זה כמו רבי עקיבא, שלמה לרוחבה אתה לא יכול לערב? כי מכיוון שרגל המטרת במקומה אוסרת במקום אחר, כל שכן גם כן כאן, מכיוון שיש כאן דריסת רגל אחד לשני, אז הוא מבטל את העירוב כל אחד של השני. אומרת הגמרא, לא, אפילו תאמר רבונן, גם על איבדי רבונן אפשר להגיד שזה, שרבונן סוברים, שזה לא מבטל את זה שהחצר הפנימית לא מבטלת את העירוב של החצר החיצונית, בכיוון שרגל המטרת במקומה אינה אוסרת במקום אחר, אבל כאן היא כן אוסרת, למה? אומרת הגמרא, עד כאן לא קאמר רבנן תם אלה בשתי חצרות זו לפנים יזו דפנימית אחדה לדשה ומשתמשה. הכוונה היא כזאת, שבשתי חצרות, אז רבנן אומרים לאנשי הפנימית, סגרו את הדלת, תשתמשו בה בצד הפנימי. קופים עמידה סדום, מסביר הזה התוספות, זה לא הכוונה, הרי אנחנו צריכים לצאת לרשות הרבים. אומר נכון, אתם יכולים לצאת, אבל שימוש לא ניתן לך להשתמש רק בחצר שלך, ואלה בחצר שלהם. אתה רוצה לעבור, אתה יכול לעבור, אבל השימוש יהיה לך רק בחצר הפנימית. למה? כי ממנה אתה לא יכול להשתמש בחצר החיצונית, אז סגור את הדלת, כאילו סגרנו לך את הדלת, ואז רגל המטרת במקום העין, אוסרת במקום אחר. אבל אחא, מי מצי מסלקי רשות הרבים מאחא? הרי אין כאן היכר, אומר רש"י, בין רשות הרבים לרשות הרבים. מסביר אז התוספות, ואפילו אם תרצה להגיד לי שיש כאן לחי וקורה בין זה לזה, זה לא נקרא מספיק היכר לדבר כזה. למה? כי היכר צריך, יש דלת שנסגרת, כמו דלת של חצר. אומרת הגמרא, אמר מה, או כולה, או מבוי מבוי בפני עצמו. אנחנו אמרנו שאין מערבים אותה לחצאים, זאת אומרת שבמקרה כזה שאנחנו, יש לנו עיר של יחיד, נעשית של רבים, ורשות הרבים מבואת בתוכה, אז מה אנחנו עושים? עושים לחי מכאן ולחי מכאן, קורא מכאן וקורא מכאן, נושא ונתן באמצע, ואי אפשר לערב לחצאים, אלא או כולה, או מבוי מבוי בפני עצמה. אז כולה, כמו שאנחנו אמרנו, למה צריך את כולה? מכיוון, כדי שלא, מכיוון שיש, שבעצם היה לי שימוש בשתי המקומות האלה, זה הכל כאילו רשות היחיד, ואם אנחנו החסרנו אחד העירובין, אז בעצם זה כמו חצרות שבתוך מבוי, שהיה חסר, שחסר חצר אחד שלא תערב ביחד עם המבוי. אבל למה מבוי מבוי בפני עצמה? כן אפשר, אומרת הגמרא, אמרמו, או כולה, או מבוי מבוי בפני עצמה. מה ישנה דלחצאים דלא דאסרי הדדי? מבוי מבוי נמי אסרי הדדי. אומרת הגמרא, כמו לחצאים אתה אומר לי שלא, מכיוון שאנחנו, זה עיר של יחיד, אז כל אחד אוסר על השני, זה כמו אנשי חצר שאחד מהם לא ירב, או אנשי מבוי שאחד מאנשי החצרות לא ירבובו, אותו דבר גם כן כאן, אם מבוי אחד לא מערבב, אז הוא אוסר על השני. אומרת הגמרא, חבר מה הסכינן, כגון דעבד דקה. מסביר הזה רש"י הקודש, דקה, זה הכוונה פתח קטן, שזה ניכר שאנחנו, שכל מבוי ומבוי אמר, אני מפריד את עצמי לגמרי על ידי ההיכר של פתח קטן, שזה נקרא דקה. אומר רש"י, פתח נמוך בראש כל מבוי, דגלו הדעתה אלה, הסתלו כי כל אחד מחברי. אמרת הגמרא, וכי אדם הרבי דיבר רבי נאמר רבי, זה אחד בני מבוי שעשתה דקה לפתחו, אין אוסר על בני המבוי. מה קורה? שיש לנו 10 חצרות במבוי, ועכשיו אנחנו רוצים לעשות שיתופי מבואות. אחד מבני החצר לא רצה לאסר, לערב ביחד עם כולם. מצד שני, הוא לא רוצה לאסור את עצמו על כולם. אז מה הוא עושה? הוא עושה איזה מין דקה, איזה פתח קטן לפתח חצרו. זה סוג של מחסום כזה, והמחסום הזה מראה שאני לא עובר אליכם, אתם לא עובר, אני נפרד מכם, אין לי שום שטח חלק במבוי. כמובן אני יכול לדרוך במבוי והכל, אבל זה נראה, אני מבטל את התשמיש למבוי כמו שאומרות הספרות. אנחנו ראינו במשנה, הייתה של רבים והרי של רבים, אבל אין לה אלה פתח אחד מערבים את כולה, נכון? זאת אומרת, אם זה הייתה של רבים והרי של רבים ופתח אחד, אז אנחנו אומרים שמערבים את כולם. שואלת הגמרא, אומרת הגמרא ככה, אז אם כן, למה? כי אין רשות הרבים שיש רק פתח אחת, כי רשות הרבים צריך להיות מפולש כמו דגלי מדבר. אומרת הגמרא, רב זירא ארבה למטה דבר רב חייא ולא שבק לשיעור. רב זירא, הוא עירב את העיר של בית מדרשו של רב חייא, של ביתו של רב חייא, ולא השאיר שיעור. עכשיו אנחנו נראה לכמן, זה עיר של רבים, והרי של רבים, ובכל אופן לא השאיר שיעור, ואנחנו אומרים, לגבי עיר של רבים צריך להשאיר שיעור. אמרת הגמרא, אמר לבא, מה הייתה? עבד מרחי, שואל אותו הבאי, למה עשית ככה? הרי זה עיר של רבים, אז צריך להשאיר שיעור. אמר לסווה דידה אמרי לי. הזקנים של העיר אמרו לי, רב חייא בר אסי מערב כולה. שרב חייא בר אסי עירב את כל העיר, ואמינה, ואני אמרתי, שמע מינה, עיר של יחיד ונעשית של רבים. מה שמע מכאן שזה עיר של יחיד ונעשית של רבים. ועיר של יחיד ונעשית של רבים, אז אפשר לערב את כולה, ולא צריך להשאיר שיעור. אמר לי, אמר לו הבאי, לדידי אמרו לי, לי אמרו לי, זה לא עיר של יחיד ושורש רבים. הנו סווה,
אמרו לי אותם זקנים, היי אשפה הבלה מחד גיסה. היה בעצם, זה היה בהתחלה עיר של רבים, והרי של רבים אפילו עכשיו. מה קרה? זה לא היה מפולש, היה שני פתחים, פתח אחד היה חסום על ידי אשפה. אומרת הגמרא, ואז כשהיו הפתח אחד על ידי אשפה, אז חיה ברסי עירב את כולה, למה? מכיוון שזה רק פתח אחד. אומרת הגמרא, ואשתי דאיפני להשפעה, אבל כשתי פתחים ואסיר, מכיוון שפינינו את ההשפעה, זה כמו שתי פתחים וזה אסור. אמר לי, למה דעתי? אמר לי, וואלה, לא ידעתי את זה. אני חשבתי בגלל שזה עיר של יחיד והרי של רבים, ולכן לא צריך לשאר את זה. עכשיו אני לא ידעתי את הדבר הזה, לכן אני מצטער. יש כאן שתי פתחים, אז באמת הייתי צריך להשאיר שיעור. אומרת הגמרא, באי מיני רב עמי ברדה הרפנה מרבה, מרבה. סולה מכאן, פתח מכאן, מהו? הכוונה היא כזאת, עיר של רבים, כמו שאנחנו אמרנו, בעיר של רבים, ואם יש שתי פתחים משתי הצדדים, אתה לא יכול לערב את כולם, אלא אתה צריך להשאיר שיעור. אבל מה הדין אם יש פתח אחד, ובצד השני יש חומה, ובחומה יש סולם של ארבעה טווחים, זאת אומרת, רוחב, שאתה יכול לעלות ולרדת מהצד השני. זה היה הדרך שלהם. הם היו ספורטיביים, אנשים שאוהבים לעלות ולרדת למטה, הכל טוב ויפה. מה יהיה הדין אם, האם זה נחשב כאילו מפולש, פתח מכאן ופתח מכאן, וזו רשות הרבים או לא? שאפשר לערב את כולם, בלי שיעור. אומרת הגמרא, עוד הפעם, באי מיני רב עמי ברדה מהרפניה מרבה. סולם מכאן ופתח מכאן מהו? אמר לי, אחי אמר רב, סולם תורת פתח עליו. סולם תורת פתח עליו, זה נחשב מפולש, ואתה לא יכול לערב את זה בלי שיעור. אמר לו, רב נחמן לא תציתו לי. אמר, אל תקשיבו לו. אחי אמר, אמר רב עדה, וכאן הגרסה למעלה של הבח זה רב עדה ברבה. אמר רב, סולם תורת פתח עליו ותורת מחיצה עליו. אומר, תדע לך שסולם אנחנו נוקטים בו לכולה. אם אתה צריך שלכולה זה תורת פתח, אז זה תורת פתח, ואם אתה רוצה לכולה תורת מחיצה, שהוא לא מטל לטפל לתורת מחיצה. אז עכשיו הוא אומר, תורת מחיצה עליו כדי אמורת. תורת מחיצה, הכוונה היא כזאת, זה שיש סולם, זה תורת מחיצה, זה לא נחשב פתח, לא נחשב מפולש, ואתה יכול לערב את הכל בלי שיעור. מתי אומרים תורת פתח עליו? בסולם שבין שתי חצרות. אם יש לך סולם שבין שתי חצרות, עכשיו, רצו מערב, אחד מערב, הכוונה היא כזאת, רצו, הם יכולים לערב את שתי החצרות כשיהיה חצר אחד. למה? כי הרי שתי חצרות שיש ביניהם חומה, הם לא יכולים לערב אחד עם השני, ולא יכולים להעביר מאחד מהשני. אבל מה קורה? אם יש פתח של חלון של ארבעה טפחים על ארבעה טפחים, אז הם יכולים לערב כל אחד בפני עצמו, ויכולים לערב כל אחד ואחד עם השני. אז עכשיו, אם הם רוצים לערב באחד ביחד עם שני כדי להעביר דברים מחצר לחצר, אם יש סולם של ארבעה טפחים רוחב מצד אחד וארבעה טפחים רוחב מצד שני, הם יכולים, זה נחשב פתח בשביל להקל שיוכלו לערב את זה אחד משני. רצו? שניהם מערבים, הכוונה כל אחד ירב בפני עצמו, והסולם לא יחשב להם פתח אלא יחשב מחיצה. זאת אומרת, אנחנו נקטין לכולה, כך אומר רב נחמן. אומרת הגמרא, מי אמר רב נחמן אחי? וכי רב נחמן אומר שתורת מחיצה עליו לכולה? אמרת הגמרא, ואמר רב נחמן אמר שמואל, אנשי חצר ואנשי מרפסת ששכחו ולא הרבו. מדובר כאן, יש ככה, יש לנו חצר, בחצר יש דערי החצר, ויש קומה שנייה שעולים שם על ידי הסולם, והקומה השנייה שם המרפסת, ששם יש כל מיני כניסות לדירות, כמו שבבתי אוגרין יש שם, או בבתי נייטים יש איזה שם. אז עכשיו ככה, לכאורה הסולם הזה, אנשי המרפסת יורדים דרך החצר ויוצאים החוצה. אומרת הגמרא, אנחנו אמר שתי חצר ואשר מרפסת שכחו ולא הרבו. אם יש לפניהם דקה ארבע אינה אוסרת, ואם לא אוסרת, הכוונה היא כזאת. אם בתחתית של הסולם, של, שאתה יורד מהמרפסת, יש איזה דקה, הכוונה היא סוג של מחסום כזה נמוך, שזה פתח שפחות מעשרה טפחים או משהו כזה, שעשרה טפחים, אז במקרה כזה אנחנו אומרים שזה נפרד. אבל אם זה לא, זה לא נפרד. למה אתה אומר לי זה לא נפרד? למה אתה אומר לי זה עוזרים אחד על השני? הרי הסולם הזה אתה רוצה להגיד לי זה יכול להיות מחיצה או יכול להיות פתח, אז למה זה אוסר את זה אחד על השני? אומרת הגמרא, ואם אתה אומר שאוסר את משמע זה תורת פתח, אפילו לחומרה, אומרת הגמרא, לא אחר מעסקים הם בדלא גבוה מרפסת עשרה. הכוונה המרפסת היא לא גבוהה עשרה, היא בתוך עשרה טפחים, שם היא נחשבת חלק מהחצר. שואלת הגמרא, והיא לא גבוה מרפסת עשרה, מה היא כעבידי, כי כעביד דקה, מה יהווה? אז אם לא גבוה עשרה, אז זה שהוא עשה את את המחיצה הזאת, את הדקה הזאת, מה זה עוזר? הרי זה בעצם פחות מעשרה טפחים, זה חלק מהחצר. אומרת הגמרא, מדובר כאן במגופפת עד עשר אמות. הכוונה, אם מגופפת, יש שם מחיצה במרפסת הזאת בשתי הצדדים, ואז יש חלל באמצע פחות מעשר אמות, סוג של פרצה. אז בדקים את דעבי דקה, הסתלוק, הסתלוק אליה מאחר. הכוונה שאם הוא עשה דקה, אז כביכול הוא הסתלק מזה, והופך את הפרצה הזאת לפתח. אבל אם הוא לא עשה דקה, אז הפרצה הזאת היא, זאת אומרת, לא. אם הוא עשה דקה, אז הוא הופך את הפרצה הזאת לסתום כביכול, וזה דבר בפני עצמו.
זה מה שרשי אומר, מקוף מוקפת מחיצה סביב, אלא שנשאר לפניה עשר אמות גילים פתח בלא היקף. די עבודת המדקה, סילוק נפשי, והיא לא, על כוחה לחומרנה מפתח הוא הועיל ולא גבוה. עשרה... עכשיו, אוקיי, עד כאן גמרנו את הסוגיה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה את ההלכה. רגע, איפה זה? דף נון תת. אוקיי, צדת בעלי חיים שאינם ממיתים. בעלי חיים שאינם ממיתים כלל ואין כל סכנה משיכתם, אלה שמזיקים ומטיבם ונשיכתם גורמת לצער. גון החשים והקרבים שאינם מרסים. מותר לו לצודם כגון שיקפה עליהם כלי, כדי שלא יזיקו, כפי שכמלתו הוא רק כדי שלא יזיקו. אומר הרב, אף על פי שיש במינה מצד מותר משום שהם מלאכה שאינה צריכה לגופה, שהרי אין צורך להם, אלא צדם שלא זיקו. ואף על פי שמלאכה שאינה צריכה לגופה, אסורה מדי רבנן. אז אמור מתיר את זה כאן, מכל מקום, מקום צר לא גזור חכמים. ואף לדעת הפוסקים שמלאכה שאינה צריכה לגופה, אסורה מן התורה, מותר משום שאין זה מלאכה כלל, אלא כמתעסק באלמה שאינו צריך הצדה כלל, ועד הרבה כמנתו לסלקה מעליו. אני לא רוצה את הצדה, אני רוצה לסלק אותה מעליי. והם בשרתיון שיזהר לא להכניסם לתוך כלי כדרך צדה, כדי שלא יחשדו שצדם לצורכו. אל תכניס את זה לתוך כלי, אלא תהפוך עליו כלי. אם אינו יכול להיות אדם, אם הם רוטפים אחריו, מותר לו להורגם, כיוון שכל כוונתו היא רק כדי שלא יוזק. אז המלאכה שנצחה לגופה, שאסורה רק מדי רבנן, וכמו שאנחנו אמרנו, מקום הזה כלא אסרו חכמים. אולם כאשר אינם רוטפים אחריו, מותר לדורסם לפי תומם. דהיינו שדורס עליהם דרך הילוכו, ואין יראה לעין שמתכוון להורגם. יעני, בתמימות יעשה את זה. אבל אסור להורגם באופן שנראה לעין שכוונתו להורגם, כדי שלא יאמרו שנותן לשמה בשבת במתכוון. ולא ידעו לחלק, יגידו, תשמע, בן אדם עם זקן כזה ארוך, הורג אותם, דתי או לא דתי. משום שהיה במלאכה שאינה צריכה לגופה, ובעלי חיים אלו שמזיקים וחושב שיזיקו בעתיד, לא גזרו במקום שאין נראה לעין שכוונתו להורגם. אז צריך כאן, זה עניין של משחק, מה שנקרא. בעלי חיים שאינם מזיקים ואין כל צער בהקיצתם, אסור להורגם, אלא יבריחם מעליו. אם הם נמצאים על גופו ועוקצים אותו, יכול לתופסם בידו לסלקם, שאולו בבעלי חיים אלו לא שייך איסור צדה מן התורה, שאין בבינם ניצד, כמו קינים, במקום צער מדי רבנן אין איסור צדה. ואף משום טלטול מוקצה אין לאסור, שבמקום צער לא גזור במוקצה. אף לא הורגם, אומרת הגמרא, אך לא הורגם אסור, כיוון שבהריגת בעלי חיים אלו שייך איסור מדאורייתא, ולא יקלו חז"ל להורגם מפני צער מעט. יש בקינים שאף אם עדיין לא נעקץ, אם הוא בעל חיים שרגיל להקות ונמצא על בגדו מבפנים, מותר לתופסו בידו ולשליחו. אולם כתבו הפוסקים שאין ניחות ביד המקילים, אולם היה נכון להחמיר לכתחילה אם יכול לסלקו מעל בגדיו, בלא שיתילנו בידו, ודאי נכון להחמיר בזה ולא יתלנו בידו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.